היידה, היום אני הולך לדבר איתכם על מה קורה מאחורי הקלעים כשאנחנו עושים חיפוש ב-GPT או פרפלקסיטי, איך זה בדיוק עובד, מה קורה מאחורי הקלעים, כל הפרטים בסרטון הבא. אז שוב שלום, היום אנחנו בסרטון סופר מעניין, מה שנקרא מרימים את מכסה המנוע מעל GPT ופרפלקסיטי ומתחילים לחקור בקוד מה באמת קורה מאחורי הקלעים כשאנחנו מבצעים חיפוש, לאן GPT הולך, מה הוא עושה, אילו פעולות, לאילו אתרים הוא הולך, מה הוא מחפש. כל הדברים האלה אפשר לראות כבר היום בהק שאני הולך להראות לכם כבר בסרטון הזה. אז כמובן שאם אתם אוהבים את הסרטונים שלנו, תפרגנו באיזה לייק, באיזה סאבסקרייב, ותוכלו לראות אותנו הרבה יותר בפיד שלכם. אז בואו נצלול פנימה. קודם כל אני רוצה להראות לכם את התוצאה הסופית, ואז אני אסביר לכם איך מגיעים אליה. שימו לב, אני פה בתוך GPT, נכנס פה מאחורי הקלעים לקוד, וממש יכול לראות את השאילתות והפעולות השונות ש-GPT עושה. כשאני במקרה הזה חיפשתי מידע עליי ועל הרצאות שאני עושה, אמרתי בוא נראה מה GPT יודע על הרצאות של הנידור, והאם הנידור הוא מרצה שכדאי לבוא אליו. ושימו לב לתהליך שיש פה, תהליך שלם שבו GPT עוברת בין אתרים שונים, מהמרכז הבינתחומי בהרצליה ולאקדמית אונו, ובשלל מקומות שאני מרצה או הרציתי בהם בעבר. ושימו לב, הוא ממש אוהב נתונים כמו טייטל, כמו URL ספציפי שאני יכול לראות מאיפה הוא לקח את המידע. ויש פה באמת המון מקורות שונים שהוא התבסס, גם מתוך פייסבוק, גם מתוך לינקדאין, גם מתוך אתרים אקדמיים, ואפשר להתחיל להבין מה קורה מאחורי הקלעים כאשר אנחנו מבצעים בעצם חיפוש ב-GPT, אילו נתונים בעצם GPT מחפש, מהן השאילתות ש-GPT עושה כדי לגלות את המידע הרלוונטי. ובהקשר הזה באמת לדעתי יש פה המון פוטנציאל עבור אנשי SEO ובעלי אתרים שרוצים להבין טוב יותר מה קורה מאחורי הקלעים. אז איך זה קורה? עכשיו שימו לב, הפעולה הזו שאתם רואים בתוך GPT היא אפשרית גם בפרפלקסיטי לצורך העניין. כל מה שאתם צריכים להכיר זה בעצם את הקונסולה שיש בכרום, מה שנקרא כשאתם עושים בדוק או אינספקט על הקוד, ואני רוצה להראות לכם את זה אפילו בלייב. אני כרגע אמנם ב-GPT, אבל הנה פתחתי פה עכשיו גם בפרפלקסיטי, ואמרתי לו תשווה לי את ההרצאות של הנידור חקק להרצאות של מרצים אחרים, סתם לצורך העניין משהו שהוא יותר קרוב אליי. וכמו שאתם יודעים, פרפלקסיטי לצורך התשובה עושה חיפוש אונליין ברשת. וזה אגב נקודה חשובה, כדי שאני אוכל לראות את התהליך הזה אני צריך לוודא ש-GPT או פרפלקסיטי אכן יצאו לחיפוש ברשת, ואז אני בעצם אוכל לראות את כל התהליכים האלה, כי אני מחפש בעצם לראות את השיחה בין GPT או פרפלקסיטי לבין גוגל. כל התהליך שקורה מאחורי הקלעים. שימו לב מה אני עושה עכשיו. אני לוחץ על התשובה, כשאני יודע שבמקרה הזה היה חיפוש ברשת, אני לוחץ על מה שנקרא, על הדף HTML, כפתור ימני, ונכנס לאינספקט, בדיקה. ועכשיו שימו לב, אני בתוך הקוד של אותו דף ספציפי. כשאני בתוך הקוד אני הולך פה לרשת, או באנגלית Network, ואני צריך להעתיק את כל מה שמופיע פה למעלה אחרי Search. אם אני אעשה את אותו דבר אגב ב-GPT, גם כאן אני צריך לקחת את כל מה שמופיע פה אחרי C, ולהעתיק את זה פה בשורת פילטר. ברגע שאתם מעתיקים את זה פה בשורה של הפילטר, אתם צריכים לעשות refresh לדף, ואז שימו לב מה קורה פה, נוצרים עוד קבצים. שאחד מהקבצים האלה, אני מחפש לראות קובץ של JSON, זה קובץ קוד, אתם רואים אותו את הכתום פה, וברגע שאני אלחץ עליו, אני רוצה לוודא שאני פה נמצא באזור של לא כותרות, אלא של תגובה. וברגע שאתם בקובץ JSON הספציפי, של השיחה הספציפית הזאת בפילטור שעשינו, אני ממש יכול לראות את התגובה, את השיחה מאחורי הקלעים של פרפלקסיטי במקרה הזה, או GPT בבדיקה הבאה, שאני יכול ממש לראות את האתרים, שימו לב למידע, שימו לב לסניפטים שזה הרבה פעמים המטה דסקריפשן מתוך אותו אתר ספציפי. ואני ממש יכול לראות אתרים שונים שבהם במקרה הזה פרפלקסיטי הולך להביא את המידע, ואפשר ללמוד מזה המון על אילו נתונים נאספים, על מה אנחנו צריכים להקפיד,
איזה אתרים בכלל כרגע פרפלקסיטי במקרה הזה מוצא לנכון כדי לשאוב מהם את המידע, ואפשר לצלול פה באמת לעומק, וזה פשוט מידע ששווה זהב בעיניי לאנשי SEO, וממליץ לכם להשתמש בו. לפני שאני מסיים אני רוצה להראות לכם עוד כלי אחד חמוד, תוסף, או בעצם משהו שאני יכול לשמור אותו בפייבוריטס פה, ואני אראה לכם בדיוק במה מדובר. שימו לב שאם אני עכשיו נכנס לאותו חיפוש של ChatGPT, כל חיפוש באשר הוא, אני שמרתי פה בפייבוריט שלי, משהו שאני יכול גם לתת לכם, ברגע שאני לוחץ פה על אותו ChatGPT Query Reasoning Extractor, שימו לב מה קורה, אני מקבל פה עכשיו חלון שמראה לי את כל האתרים, ה-URLים הספציפיים שבאותו חיפוש שעשיתי, במקרה הזה שהוא יצא לרשת, במקרה הזה אלו החיפושים ש-GPT עשה, ואלו האתרים שהוא מצא כרלוונטיים לקחת מהם את המידע. למה הדבר הזה מעניין אותי? כי אם עכשיו אני רוצה להיות רלוונטי לחיפוש ולהופיע פה בתוך GPT, אני רוצה להבין מה זה האתרים האלה, למה הוא נשען דווקא עליהם, ואיך אני מקבל אזכור או ציון לשבח או לא יודע מה, בתוך אותם אתרים ספציפיים. וכאן אני רוצה לסכם. אם אתם תבינו מצד אחד את המקורות שבהן GPT או פרפלקסיטי משתמשים כדי להביא מידע, אנחנו נרצה לעשות אופטימיזציה יותר טובה לאתר שלנו לנוכחות באותם אתרים. ברגע שאני אבין אילו שאלות, אילו נתונים, איזה מידע GPT ופרפלקסיטי מחפשים כשאנחנו עושים בדיקה כלשהי או שאלה בתוך האתר או הכלי שלהם, זה יעזור לי לעשות אופטימיזציה טובה יותר לאותן שאילתות ולוודא שיש לי מענה מתאים באתר שלי. אז כל העולם הזה של ה-AEO, GEO, האופטימיזציה למנועי תשובות באשר הן, תופס תאוצה. כל הכלים הגדולים, מ-Ahrefs לסמרש, לכל מיני סטארט-אפים, כולל ישראלים שצצים בתחום, כבר מנסים לעשות את תהליך ה-reverse engineering בשביל להבין מה אנשים מחפשים, אילו מתחרים עולים בכל ביטוי, ומה אנחנו יכולים לעשות יותר טוב כדי להופיע שם. צריך להגיד עדיין שרב הנסתר על הגלוי, אנחנו כל פעם מגלים עוד האקים ועוד כלים שחושפים לנו נתונים. זה הזמן לגלות איפה נמצא הקהל שלכם, זה הזמן לזהות באילו חיפושים אתם עולים ובאילו חיפושים המתחרים שלכם עולים, ולשפר את הנראות שלכם באתרים השונים ובמקורות שעליהם נשענים GPT ופרפלקסיטי וכל הכלי בינה המלאכותית האחרים. מחר זה גם יכול להיות קלוד, שבכלל נשען על מנוע חיפוש של ברייב, ואולי אפילו גרוק בהמשך וכדומה. זהו, מקווה שעזרתי, מקווה שאתם נכנסים כבר היום לכל מנועי הבינה המלאכותית, ואם אתם רוצים לקבל עוד מידע על הנושא ולחפור על זה ביחד איתנו, קודם כל תעשו לנו סאבסקרייב, ואם אתם רוצים להתקדם עוד יותר מזה, אני ממליץ לכם לפנות אלינו ולהבין איך אנחנו יכולים לעזור לכם. המון בהצלחה, היידה.